השוק של דליית אל כרמל, הכל נקי, הכל מצוחצח, זה ברמה באמת מאוד גבוהה, אי אפשר להשוות את זה, לא לשוק רמלה, לא לשוק טירה, יש פה הכל, יש פה חנויות בכל התחומים, מחירים סבירים בהחלט, נעים להסתובב פה, יש פה מסעדות נהדרות, לא הרבה, אבל המעט שיש, סלטים ועל האש, חבל על הזמן. מאוד מומלץ להגיע לפה, לא חייבים לבוא ביום שבת, אפשר לבוא גם באמצע השבוע, בטוח שיהיה פה פחות אנשים. אז תהנו, שתהיה לכם שבת נפלאה, הנה השמיים, הנה הירח אפילו מציץ אלינו באמצע היום, מצחיק, והעננים הנפלאים. זהו, אז תהנו.